השנה השפעת ממש גרמה לבעלה. אני לוקח כל השנה מדי בוקר כדור אחד של פרמטון. זהו כדור שיש בו את כל המינרלים והויטמינים שמיוצר בשוויץ. כשאני לא מרגיש טוב, אני לוקח לי כוס מים רותחים עם לימון וסוכר, אבל עדיף דבש, ואני שותה אותו. אני משתדל לא לצאת כאשר יש שינוי מזג אוויר מחום לקור, והנה כשהיה שינוי מזג אוויר הרגשתי כאב בעקב אכילס, שזה איתות לכאבי גב, אבל עברתי גם את זה. אז שנהיה בריאים ולא נסתקק לשום בית חולים, ובוודאי שלא כדאי ללכת בתקופה כזאת ולחטוף שפעת ממישהו אחר. היו בריאים. נס חנוכה של היום זה להיות בריא כל השנה.